משפחה של מוזנקה יקרה. גבירותיי, רבותיי, מוריי, כמו שאני כאן באולם. קהל נכבד, אני מתכבד בזכות גדולה לי לפתוח את הכנס והלימוד לזכרו של פרופסור מיכאל רוזנק, מייק שלנו, בנושא המשכיות והתפתחות בחינוך היהודי. התלבטתי קצת במה וכיצד לפתוח, והתייעצתי, ובעצם נוכחתי לדעת, וגם כך נאמר, שאין צורך להציג באופן רשמי את הדוברים, כי כולם מוכרים וידועים, והקהל הוא קהל ביתי, הוא משפחתי אפילו, וההתכנסות הזו היא מסיבת רעים של אוהביו ומוקירי זכרו, תלמידיו ועמיתיו של מייק. ועל כן אני מעדיף באמת לומר דברים קצרים בלבד על מייק, האיש, ועל דרכו, באמת רק בבחינת את פתח לו, שכן הכנס עצמו יעסוק בהגותו, במשנתו, בדרכו, בבחינת אין עושים נפשות לצדיקים, דבריהם הם הם זיכרונם. מרטין בובר כתב בספרו עם ועולם, הקניין היקר ביותר של תנועה לאומית וחינוך לאומי הוא בזה שהערכים הגדולים של רוח העם מראשיתו מתנשאים לתוך תודעת הדורות והם עולים ונהפכים לעיצוב חיים שמדעת. לפיכך זוהי השאלה הגורלית של תנועה לאומית, אם ועד כמה היא מודה במסורת עמה. אלא שכולם יודעים ששאלת המסורת, מסורת העם, הייתה בעידן המודרני לשאלה מורכבת שאיננה פשוטה כל עיקר, כפי שפרנץ רוזנצוויג אמר, ששאלת המדוע, כן, אנחנו רוקדים על שאלת המדוע כעל חודה של מחט. שאלת ההצדקה של עצם הקיום, עצם הנאמנות, עצם המחויבות, בעידן שבו הכל אינו מובן מאליו. כיצד האדם המודרני או היהודי המודרני, שהוא נפטר בין הוקרת והערכת העבר לבין הערכת הישגי ההווה, בין אהבת התורה וההלכה לבין עוצמת חוויית התרבות, בין קבלת סמכות ומרות ההלכה לבין השאיפה לחירות, לאותנטיות, לביטוי אישי, בין אחריות, יוזמה ויצירה לבין ענווה ראויה או מדומה. בין כך ובין כך, שאיפתו הכנה היא להכיל קדושה בעולמו במתח שבין הלכה ואגדה. לכאורה תיאור אידילי להכיל קדושה בעולמו, אבל אפילו יוסף חיים ברנר ביקש להכיל קדושה בעולמו. ומייק התמודד עם השאלות היסודיות של מהי קדושה, מהי מסורת, מהי אותנטיות, מה הלגיטימיות של ביקורת, כיצד ניתן ליישב בין אותנטיות לתודעה ביקורתית, בין אותנטיות דתית לתודעה ביקורתית, כיצד תיתכן תודעה יהודית מסורתית, מחויבות,
נאמנות, בעולם בטוח שמציע אפשרויות מגוונות. מייק לא הרבה לדבר כל כך על פוסט-מודרניזם, אבל האתגרים של הפוסט-מודרניזם כבר נוכחים בכל כתביו. וכאשר אנחנו חיים היום בעולם שבו המודעות לביקורת, המודעות לרלטיביזם הפוסט-מודרני, המודעות לכך שאנחנו חיים בכפר גלובלי לא רק במובן הכלכלי והפוליטי, אלא גם במובן התרבותי והתודעתי, שנערים ונערות, צעירים וצעירות, יכולים לשבת בבייג'ין, בטוקיו, בזימבבואה, בדימונה או באוסלו, מול צג המחשב, ולגלוש באותם אתרים, ולסמס באותה שפה, וללבוש אותו קוד לבוש, ולהריץ אותם גיבורי תרבות. אורח החיים היומיומי של הדור הזה הוא אוניברסלי, גלובלי. כיצד ניתן ומהי ההצדקה להמשיך לקיים זהות לאומית פרטיקולרית מובחנת? כיצד ניתן ומהי ההצדקה? כיצד ניתן לחולל תרגום של שפה שכבר איננה תקיפה מבחינת התודעה של בן זמננו, ועדיין לצפות לסוג של אותנטיות, מבלי לחוש מידה של זיוף, מבלי לחוש שנעשה פה מעשה שאינו ראוי מבחינת היושר האינטלקטואלי. מייק פתח את כל השאלות האלה באומץ רב, מתוך למדנות מקיפה בעולם התלמוד, אגדה והלכה, מדרש, מקרא, ההגות היהודית לדורותיה ולסוגיה, התיאוריות החינוכיות העדכניות ביותר, אבל מעל הכל סוג של אמפתיה, של אנושיות שהייתה במייק, שאפשרה לו לדבר על מושא מחקריו מתוך חוויה אישית פנימית, כמי שמגלם באישיותו, באורח חייו, בתודעתו שלו, את המתחים עליהם הוא דן, את הדילמות איתן הוא מתמודד, ומתוך אהבה רבה הן לעם היהודי, נושא המסורת הזאת, ולכל יהודי באשר הוא, יהודי ממאה שערים, יהודי מקהילה רחוקה במערב ובמזרח של יהדות ארצות הברית, יהודי שחי כאן במציאות הישראלית הקשה והתובענית, מתוך אהבה עצומה, מתוך אמפתיה, מתוך היכולת לחוש את הזולת. תבונה גדולה, חוכמה מקיפה ואהבה גדולה מכל אלה אפיינו את מייק. ואני חש שכל הנוכחים באולם הזה נמצאים כאן היום בדיוק בגלל השילובים האלה שהיו במייק. מייק תפס כל אחד ואחד מאיתנו באיזושהי צומת של חייו, באיזשהו רגע של חייו, שבו פשוט נכבשנו באהבתנו אליו ובהערצתנו לכושר האנליטי המבריק, לחדות ולחריפות הביקורתית, ומעל הכל לאנושיות החמה, האוהבת, המקרבת, המלטפת, המעודדת, המאתגרת.
שוחחתי כאן לפני שנכנסנו לעולם עם מישהי, והיא אמרה שכשנמצאים פה ונפגשים עם כל האנשים האלה, אז התחושה הראשונה, השאלה הראשונה היא כאן, איפה מייק? מייק חסר לנו כאן בקהל הזה, כלומר, הוא פשוט שייך, ואנחנו שייכים אליו. אז אם כן, אני שמח שנפלה בחלקי הזכות לפתוח את הכנס הזה, ואני מבקש להזמין את כבוד נשיא האוניברסיטה העברית, פרופסור מנחם בן ששון, גם כן ידיד ועמית ותיק, בבקשה. אני גם ודאי צריך להתנצל לא רק על כך שאני יוצא מוקדם, אלא גם על כך שהגעתי מאוחר. וכפי שבני אמר, אנחנו נמצאים בחוג משפחה. ואני בא מן הצומת של נערות ונערים, בני 16 ובנות 16, בחברת נוער בקיבוץ עין צורים, לפני 40 שנה, שניתנה לנו הזדמנות דרך תורם, לא זה, אלא אחר, לעלות לירושלים, והילדים הם לא בני הקיבוץ, אלא הם בני חברת נוער. שהמכנה המשותף של כולם, שהם אובחנו כבעלי יכולת ללמוד בחברת נוער תיכונית, אבל שהם באו עם משפחות שהרקע שלהם לא היה פשוט לחנך את הילדים בבית. הסיפורים היו קשים, הם באו עם מטענים פסיכולוגיים מורכבים מאוד, סיפורי המשפחה הגרעינית, אבל מה שמעבר לה, היו סיפורים שאנחנו קוראים אותם בחלקם בדורים שהם דורי הפשע של העיתונים. ואני קיבלתי את האחריות לחנך את הקבוצה הזאת, את חברת הנוער בקיבוץ עין צורים, באותו קיץ, שהתכלית הייתה קצת לצאת מסידור העבודה בקיבוץ ולבוא לירושלים ללמוד. אז כילד ירושלמי, את מי אתה מכיר? טוב, קודם את נחמה ליבוביץ'. אז תגידי נחמה, למי לפנות? ומייק רוזנר, הוא ידע לדבר איתם. ואת תבואי? כן, אני בוודאי אבוא. ולמי עוד אפשר לפנות? לאבי רביצקי. ואתה תבוא? כן, הוא יבוא. כך עברתי שם-שם של מדריכים בתנועת נוער שלי, ולמייק רוזנר, שבעבורי היה שם ששמעתי בבית, כי גם אבא אמר שכדאי לפנות אליו. ואני משתמש במילים של בני, משום שזה היה התיאור, איך נכנס איש וקומה, כולו עצמות, אני גרם של משקל יתר, וחבש אחרי שניים שלושה משפטים, למרות האקסנט, שהוא לא היה כבד, אבל באופק ודאי נשמע נמצא אקסנט זר, אנשים ששמעו את הסגנון של הדיבור של אופקים, של סדרות, של קריית מלאכים, ושל מעלות, ולא ראיתי אותם 25 שנים. אחרי 25 שנים, הם טלפנו ושאלו אם אני אבוא לשבת שבה כולם מתכנסים. אמרתי, בוודאי. כמות כזאת, מספר כזה של אנשים, מעניין אותי לראות מה היה איתם. ואדם ואני נסענו מירושלים, וכרככם אני כבר כמה שנים מרצה בכיר באוניברסיטה העברית. יש לי תקן, יש לי קביעות, לא דבר קטן, ואני קשור, אני סגן ראש מכון בן צבי. ועדה, סגנית רופאה מחוזית בירושלים, ואמרנו לעצמנו, כשנסענו לעין צורים בדרך שעדה נסע אותה בוקר בוקר לתחולת הרפואה, עשינו משהו. וגמרנו סיום קבלת שבת, וישבנו לשולחן שבת, ואחרי זה ישבנו יחד עם חברת הנוער, שחר, שהיא קיבוץ עין צורים. השעה הייתה ליל חורף, 8, ואחת הכרחנו את עצמנו ללכת לישון. ואחד אחד תיאר מה שהוא עושה היום, וכיצד המצוקה נעצרה בסיפור החיים שלהם, החל מהם והלאה, ומה עשה להם אותו הסמינר? ומה עשתה להם הפגישה עם מייק רוזנר, חלקם אפילו הלך ללמוד חינוך? ומה עשתה להם אותה שיחה שנגעה בחיים בחברה דתית מעורבת מודרנית? לא הכל אני יכול לספר לכם כאן.
כי אני לא יודע לדבר על הדברים האלה, אבל אני זוכר אותם. הוא דיבר על דרכים להגעה לפורקן, הוא דיבר על היחסים שהם מותר, אבל כאלה שגם אסור לעבור, בגלות. הם חיים חיים אחרים לגמרי, מאז ועד היום. רובם לא נמצאים בתוך המסגרות מחויבות המסורת והמצוות. אבל אותה פגישה, שהיא חלק מאותו הסמינר, הוא הצומת הראשון שאני מכיר, לא בעיניים שלי, אלא בעיניים של בני ה-16 ובנות ה-16. שהם לקחו אותו איתם מ-18 וצפון ה-25 שנים כזיכרון. מה שיכול לחולל מפגש אחד, כן, בטוח, אם מישהו בעל סמכות לא מתואר הדוקטור, זה מה שהוא היה, דוקטור מייק אוזנק, אלא מכוח היכולת שלו להבקיע את מה שמטריד את הנוער. ולאחר מכן, כל מה שאתה קורא את זה, יכול לקרוא הגות ימי ביניים, בספרות מודרנית, הכל יוצא מ-DNA אחד, מנקודת מבטו של מחנך. לא כל החומר הוא חומר להפוך אותו לשיעור לדוגמה, אבל כל החומר רלוונטי לניתוח חינוכי. כך הוא חושף בעינינו מקורות שנדמה לנו, לך למשל, שמקורות פילוסופיים. תקרא אותם אחרת. תפגוש אותם אחרת. אם כך, מה שבאתי להודות למייק, ולא יכולתי ללכת לאחר מדלתו, אבל חלק מהדברים שמעתי בשבעה, מה שבאתי להודות בעבורו למייק, זה היכולת שלו לגשר את עולם המחקר ולקשר אותו יחד עם השדה. והשדה הוא לא שדה של מחקר כמפגש, אלא היכולת לחשוף חומרים מאוד מאוד מורכבים ושאלות מאוד מתוחכמות של מה שאתם עוסקים בכינוף, שהן שאלות חינוכיות, אבל שאלות שמתנסחות בשלם של סוציולוגים ושל פדגוגים ושל מתודולוגיות ושל כתבי כמויות, להנגיש את החומר הזה לחברה שבחוץ. על זה באתי להודות. אין הרבה אנשים שיכולים לעשות את זה מתוך עולמה של האקדמיה, בדרך שהוא עשה את זה בוודאי שהנתיב מעטים וספורים, הוא היה איש כזה. על הגשר ועל הקשר, ועל הנכונות ללכת לפגוש קבוצה של בנות ובני 16, ולהטביע את חותמו עליהם, הוא בכלל לא ידע את זה. תודה לך. שלום, ערב טוב, שמי משה טטר, אני מנהל בית הספר לחינוך, אני מרגיש שמכיוון שאני לא בא מהעולם ההוא הזה שאתם מדברים, אז אני מרגיש שכמו בן שהוזמן ככה בכל זאת לשתף אתכם עם חלק מהקצר מאוד של המחשבות שלי. אז תלמידים, חברים, עמיתים בקרובי משפחה של מייק, ערב טוב. הרבה ניתן ללמוד על פועלו של אדם לפי הדרך בה תלמידיו ועמיתיו בוחרים לזכור אותו. ויש, לדעתי, בבחירת הסוגיות, בהיקפן ובתוכנן, בהן תעסקו בכנס ולימוד ביומיים הקרובים, בכדי ללמוד על הנכסים התרבותיים והאינטלקטואליים המשמעותיים שמייק השאיר לשנות דור. בצורה הצנועה ביותר, הנני מבקש להתייחס לנקודה אחת או שתיים שעוררו בי מחשבה רבה, מכיוון מתוך משנתו של מייק, בהיותי חוקר ומורה שהפילוסופיה בכלל והפילוסופיה היהודית בפרט אינן תחומי ההתמחות שלו. ובכל זאת דפדפתי וקראתי, ובהתחלה רק דפדפתי ומצאתי את עצמי כבר קורא יותר מאשר רק מדפדף, באחד מיצירותיו שהרשימו אותי מאוד מאוד, Tree of Life, Tree of Knowledge, Conversations with the Torah. שם מסרטט פרופסור רוזנק ומשתף אותנו בחשיבתו הייחודית והמחדשת. לדעת מייק, שאלות בפילוסופיה של החינוך אינן רק מופשטות, הן כוללות או אמורות לכלול גם התייחסות למה שראוי, למה ששווה לדעת
וגם ללמד, וגם כיצד אנו יודעים מה בעצם ראוי ומה לא. ובעצם התורה הכתובים משקפים ומאירים לדעתו שאלות פילוסופיות יסודיות הרלוונטיות הן לחינוך היהודי והן לחינוך בכלל. מייק חותר להוכיח, כך נראה לי, ששפה וספרות בחיים היהודיים יש בהם שימוש ראוי לקראת חינוך טוב יותר עבור ילדינו ותלמידינו. ההשלכות הפילוסופיות שנבחנות בספר הזה, ואני מתאר לעצמי שביצירות אחרות שלו גם, מתוך ארבעה שלבי גדילה, יחסי הורי ילד וקהילה בית ספר, זהות וחינוך עצמי. אז אתייחס בקצרה בלבד למעגל הקהילתי הבית ספרי, אליו קל לי יותר לגשת ולגעת. ברמה של הקהילה של המוסד החינוכי, פרופסור רוזנק דן במפגש של בית הספר, בתי הספר היהודיים, אולי בתי הספר בכלל, ביניהם ובין מה שיש להם להציע, לבין סוג של היעדר עניין או מוטיבציה של הילדים המגיעים במונחים של חינוך בכלל ובמונחים של חינוך יהודי בפרט. כיצד מפגישים את מה שבית ספר חושב שראוי לבין מה שתלמידינו היום חושבים שמתאים להם? חשוב, כך נראה, שהילד יבין יותר לעומק ואף יתמודד בסיוע הטקסט ובמיוחד מוריו עם שאלות מרכזיות, כבדות. מי אני באמת? איך עליי לחיות את חיי עם עצמי ועם אחרים? איפה הכל התחיל ולאן אנחנו הולכים מכאן? פרופסור רוזנק התמודד לא פעם עם הוויכוח והדיון שהזכיר גם מנחם פה לפני דקה, שבין התפיסה הרואה בילד בצורה מסוימת כמייצג את הטוב, המביא איתו את הטוב ביותר, לעומת התפיסה הדוגלת בכך שעלינו, עלינו דווקא, החינוך, הסביבה, ההורים, מוטלת המשימה ללמד את הטוב, ובכך להשפיע עליו ואף לשנותו ולרסן את יצר הרע ואת הדברים, את היעדר המוטיבציה ודברים מהסוג הזה. סוג של מדרש שהשתמש בו רוזנק בספר שלו, על בסיס מדרש של רש"י נראה לי, שיש להגיש לשולחן את ההלכות ועל המורה להזמין את תלמידיו לשבת סביב השולחן ולזעות. איזו הזמנה יפה וטעימה. אבל יש בהחלט תיווך. יש להכשיר ולהכין ולתרגל את הילד אל מול ההלכות האלה. מכיוון שיש הלכות לא מועטות, שאינן יאומצו בטבעיות. על המורה, וזה אולי המשימה המרכזית, להפגיש, להנגיש לילד את ההלכות, את מה שראוי ואת מה ששווה, וכל מאמץ בכדי להפגיש אותו איתן, בכדי ובמיוחד, תוך כדי שהוא יבין אותו. ועל כן, חשוב אולי לשנן, ואין לזלזל בשיטות מסורתיות, אבל אין זה מספיק. מתחייבת הפעלה במקביל של גישה שתהיה יותר פתוחה לילדים ותאפשר להם את הגילוי בעצמם מהתכנים שבהם הם או באותם הם לומדים. בעצם the tree of life, tree of knowledge, שאתם גם תעסקו בכנס ובלימוד ביומיים האלה, מהווים מטאפורה סימבוליקה של האתגרים של החינוך היהודי ושל החינוך בכלל, בניסיון להבחין מה חשוב להעביר לתלמידים ומה לא. יש בכתביו, לדעתי, כך אני למד, ניסיון לאזן, להעמיד זו מול זו, שיטות חינוך מסורתיות יותר ליד גישות חינוכיות פרוגרסיביות. ומכיוון שבמעשה החינוכי הייחודיות של התלמידים לא פחות חשובה מערכים מסורתיים אבסולוטיים, עלינו למצוא כיצד להעביר תכני ידע חשובים בדרכים שיהיו משמעותיות ורלוונטיות לתלמידים. כך הקדים פרופסור רוזנק בשנים רבות את אלה אשר מאמצים היום את הלמידה המשמעותית. במציאות של היום, שהכל צריך להיות מהיר,
קל, שטוח, חד מימדי, לעוס, פשטני וקצבי, כדי לעורר עניין בתלמידים, כדי למשוך אותם אלינו ואל התכנים שיש לנו להציע, מעמיד פרופסור רוזנה פגישה מורכבת ומאתגרת במיוחד. אסיים בהבלטתן של חלק ממילותיו שנשא פרופסור דניאל פיקרסקי במלות 30 למותו של פרופסור מיכאל רוזנה. הוא דיבר והתייחס למייק וגם ליחסים עם קרן מנדל, אבל מילותיו מאפיינות את כלי פועלו של מייק בכל המסגרות ובוודאי גם באוניברסיטה העברית. אז אני ארשה לצטט שלושה משפטים מהדברים שהוא נשא לנו. תרומתו היומיומית של מייק והשפעתו על העמיתים והתלמידים שעימם עבד במשך שנים בתור מורה, בתור מנחה ובתור יועץ, ואני אוסיף, ובתור עמי, במעורבותו בפרויקטים חשובים ביותר בתחום החינוך היהודי, בכל אלה ניכרת, שניכרת גם בספריו ובמאמריו הרבים, בכל מה שעשה התגלה כאדם נבון עמוק ודתי מאוד, שהאמין בכל נימי נפשו באפשרות להיות בעת ובעונה אחת מחויב לדת, וגם פתוח ומסוגל ללמוד מאנשים המחויבים לדברים שונים לגמרי. תפיסתו הדתית, הליברלית והפלורליסטית הייתה נטועה בחשיבה עמוקה וכנה שנקרא בכל תנועה שלו. ואני אוסיף שמתגעגעים לתפיסותיו שהן כה משמעותיות בכל יום ובימים אלה במיוחד. הנה אני מברך את יוזמי הכנס ולימוד לזכרו של פרופסור מיכאל רוזנה ומאחל לכם יומיים עמוסים ומעניינים, ואני מתאר לעצמי שמייקל היה אומר גם מפויחים במיוחד. תודה רבה. ברוכים הבאים כנס ולימוד לזכר פרופסור מיכאל רוזנה בסימן המשכיות ביצירתיות בחינוך היהודי. ייתכן ולא אזכה לעמוד בפני קהל נכבד זה בהמשך הכנס, כל הקהל, אז אני רוצה כבר בהתחלה בתור מנהל מרכז מרטון להביע תודה כבר בשלב זה לשותפיי הרבים בתכנון ובארגון הכנס, קודם כל משפחת רוזנה, אבינועם, שולי וכל האחרים, וויביאן, ידידה ונאמנה של המשפחה, ויביאן בורשטיין, שטרחה שעות רבות, נתנה שעות רבות מזמנה על התכנון ועל הארגון. צוות המשרד של המרכז, חזמות אליכם יהודים, במיוחד כרמל החרימי, יורית גנץ, אין מילים על ההשקעה ותשומת הלב לכל אחד. ולכל האישים, למרצים, למורים, שהסכימו לקחת חלק במעמד נכבד ומלמד צוות. ולכן קהל נכבד, שאתם מכבדים גם את זכרו של פרופסור רוזנה, גם את מרכז מרטון חינוך יהודי, שהיה ביתו האקדמי והחינוכי, וגם את האוניברסיטה בנוכחותכם. כמה מילים על מייק, ומי הוא היה עבורי. זה היה לוקח הרבה זמן, אז אני מתמצת מאוד, כי זה רק דברי ברכה ודברי מבוא. קודם כל, אני מאוד שמח להחזיר קצת מן החוב שאני חב לו על זה שתמך בי וליבה אותי בדרכי המקצועית, גם בקבלת תפקיד המנהל מרכז לאחר 45 שנה, וגם בתרומה הקטנה שלי לעמדת כנס זה. מייק קלט אותי בתור תלמיד ב-1969 במרכז לחינוך יהודי, ומאז אני קשור למרכז הזה, כמו שאומרים, on and off, 45 שנה. יותר און מאשר רוב, בזכותו. מייק ייצג שילוב נדיר, זה כבר הוזכר, גם על ידי מנחם וגם על ידי משה, בין התמצאות רחבה בתיאולוגיה, בפילוסופיה יהודית בכללית, ורגישות ובקיאות חינוכית בלתי רגילה. בגלל שילוב נדיר זה, נתפתיתי לעלות להר הצופים אחרי שהייתי כבר מורה בשטח בליאדה, בפלך, ועבדתי באגף לתוכניות לימודים, ורציתי לעסוק בחינוך ישראלי ובהדת מן התפוצות, אז.
התפתיתי, בגלל מה? לעלות לערת צופים, לעשות דוקטורט במסגרת המרכז, כשהוא היה המנהל שלו. הוא היה מנהל המרכז בין 77 ו-80. מייק היה אדם אשר סוגיות חינוכיות העסיקו אותו באופן אותנטי. גם שהיה מלומד ביותר, היה מלומד ביותר מדיציפלינה אחת, פילוסופיה, תיאולוגיה, מדעי החברה, סוציולוגיה, אני זוכר את השיעורים על פיטר ברגר, פסיכולוגיה, על קירן גיגן ואחרים, אולפורט, ספרות. מעט אנשים יודעים שהייתה תקופה שמייק היה כותב סיפורים. ובאיזשהו שלב הוא גם התגעגע לזה והצטער שלא בנה את החיים שלו מסביב לספרות ולכתיבה של הסיפורים והפך להיות חוגר כבד. ככה הוא תראה את זה, כן. מייק היה הפרופסור הראשון לכהן בקתדרה על שם מנדל בחינוך יהודי, המרכז מלטון. כיום מכהן בקתדרה הזאת פרופסור מנחם הירשמן שנמצא איתנו. אנו אסירי תודה גם למר מוט מנדל על תרומתו הנדיבה, תרומה שהייתה מכריעה וחיונית לקיום הכנס הזה. יחד עם עבודת הדוקטורט הציע אז מייק באותם ימים, מדובר ב-78-79, שאני אשתלב בפרויקט גדול שהוא הגב ימיני, הפרויקט להוראת ערכי היהדות בתפוצות. הוא הקים צוות גדול שיש לו ייצוג מכובד גם כאן, שזכיתי בזמנו לרכז. בין היתר, וסליחה מראש אם אני שוכח מישהו או מישהי, הווי טיצ'ר, בברלי גריבץ, אשר שקדי, רנדה בייקון ואחרים שהיו בצוות הזה, מיכאל גיליס, שייצג את הפרויקט בהתקשרות שלנו עם בית הספר הר צופים באוסטרליה שנים רבות. בעקבות הפרויקט הזה, כתב מייק ספר, שהוא היה ספר ליווי שבו הוא פרס בצורה מעמיקה, אך בלשון השווה לכל נפש, את הרציונל של הפרויקט. השם של הספר הזה באנגלית, במקור, היה, ועדיין, Teaching Jewish Values, a Conceptual Guide. והספר הזה יצא לאור ב-1986. ב-1987 הוא תורגם בספרדית, עם זאת המהדורה האנגלית. ואנחנו רוצים לבשר, מעל במה זו, שהספר הזה עכשיו יוצא בתרגום עברי משובח. עליו אמר דוקטור אבינועם רוזנק, שנמצא איתנו, ואחרים. הוא נקרא בעברית הוראת תרבות ישראל בין הערכית לרלוונטי. הספר יוצא כראשון בסדרה, במסגרת מה שתיקרא הספרייה לחינוך יהודי על שם מיכאל רוזנק. אני רוצה בהזדמנות זאת להודות שותפינו בהוצאת הספר, מכון מופת, בית ספר למחקר ופיתוח תוכניות להכשרת מורים. על השותפות הנאמנה, המסורה בהוצאת הספר. אתם ראיתם בחוץ את הספר שהוא עומד בכתיבה. תודה גם להוצאת רכס על הפקת הספר ולכל העושים במלאכה. כחבר במערכת, אני יודע שמחכים לנו ספרים אחרים לא פחות מעניינים מאשר הספר הזה. ספרים אחרים של מייק מופיעים בעברית בזמן האחרון. עץ החיים ועץ הדעת, שהיה ערב לכבוד הספר הזה לפני מנהוריו. מי ייתן יום אחד יצאו גם שני ספריו המקיפים ביותר שלו בתחום הפילוסופיה של החינוך היהודי, Commandments and Concerns and Roads to the Palace. גם הם בעברית, העבודה עדיין מחכה לו. בהצלחה לכולנו, ברכות לכנס פורה ומהנה. אנחנו ניגש מיד לפאנל. בבקשה. Thank you.